כתוב בפרשה, וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה השם. החוכמה מצויה במוח יותר מבלב. איך התורה אומרת בכל חכם לב? אנו קוראים חכם למי שחכם במוחו, אפילו שהלב שלו בל עמו. הוא יכול לומר חוכמה והוא לא מקיים אותה בעצמו. אז אתה חכם או שיש לך לב? זה נקרא חכם במרכאות, אבל אין לו לב. מי שמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים, מנכסיו מתמוטטים, והוא כופר ביציאת מצרים. אז אם הוא לוקח ריבית, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לוקח ממנו ריבית על החוב, אז גם אני אקח ממך ריבית על החוב שלך אצלי. אז מה יישאר לו? כמה יש לאדם תענוגים בימי חייו שהוא יכול להגיד אלה נקודות של עושר שאני מנציח אותם? מהחתונה יש אלבום אחד, ולא כולם מבסוטים מהחתונה, וגם לא מהתמונות. הפעם נסעת לחול, אז פעם ראשונה זה היה כאילו משהו, ואחרי זה כשאתה רגיל כבר אז אתה כבר זה כלום. הפעם ראשונה זה שקיבלת אוטו חדש, ואחרי כמה זמן זה כלום. ואחרי כמה פעם שקיבלת איזו העלאה מסוימת, אז אמרת ברוך השם, ברוך השם, ואחרי זה אמרת מה זה לא מספיק, זה לא כלום, זה לא זה. פעם שקנית דירה, אז אמרת, סוף סוף ברוך השם, אז אמרת, זה קטן, צר המקום עליי, חייב לעבור מקום. ואחר כך אמרת שאתה רוצה ילדים, אז היית מבסוט מכל אחד, ואחר כך אמרת, למה הבאתי הרבה? כמה יש נקודות של עושר בחיים שאתה יכול לציין אותם ולמסגר אותם? אבל אם בן אדם זוכה להבין את ערכה של התורה, מבין את המצוות, ויודע שכל רגע זה מציאה וכל רגע זה אוצר, זה עולם שנברא לו לעולם הבא, בלי סוף, בלי...